רבותיי, אני היום שמעתי דברים טובים מאוד על אנשים אחרים שמדברים בתור אני טיים. תודה רבה כל הלושים, תודה רבה, תודה רבה קו השכוח הפרטיס, תודה רבה לבורי עולם. ואני מודה לבורי עולם על כל האנשים שמדברים ברבים, ויש להם הרבה הרבה זכותים עד לשמיים. ואני מלמד, ויש מלמדים אחרים. אני עוסק כל היום, ואני אומר תודה רבה לבורי עולם, שאני זוכה להיות מלמד. אבל מה עם אחרים שגם כן מלמדים? אני מודה להשם עליהם גם כן. לב ששומח בדולס אחיו, בנבד הגעיה, הכל ביזנס, הכל ביזנס, ביזנס, ביזנס. במשכן היה תחילת ארגמן תולצ'ני ושש, זהב, תחילת ארגמן תולצ'ני שש. מה זאת אומרת? כל מיני סוגים. כי כל מיני עבודות, עבודת השם יש לאדם. כל מיני סוגים, אפילו בעבירה, יש מעלה. חס ושלום, אל תחפש עבירות. אבל כתוב בכתובת הבבות, בשער הקניה, שהחסיד אמר לתלמידיו, אני שמח שיש לכם עבירות, כי כיוון שיש לכם עבירות, אין לכם גאווה. והעבירה מכניע את האדם, אפילו עבירה יש בו צד טוב. חס ושלום שמי רחים, צריכים לזהר דבר כזה. כל עבירה קשה כמוות. אפילו עבירה קטנה, לא כדאי, לא כדאי, לא כדאי. יש לברוח, לברוח מכל עבירה. אבל אם כבר יש, יש מעלה. והמעלה שיש לך ההכנעה. ואחד מהצבעים שבמשכן תולעת שני, מה שני זאת אומרת, אם יהיו חתאיכם כשוני, קשה לגלבינו. מה מעלה עם שני? שני זאת, זה סימן של עבירה. מה זה במשכן? אבל תולעת שני, למה זה תמיד תולעת שני? דווקא השני צריך לבוא מהצבע של התולעת. יש תולעת שיש בתוכו הצבע של אדום, של שני. ומשתמשים בזה במשכן. אבל דווקא מתולעת, למה? אני חשבתי ככה שאם עבירה גורם הכנעה, יש מעלה שמה. מי שיש לו מלא מצוות והוא בעל גאווה, מי יודע מה עדיף? אבל עבירה חס ושלום, אם יש לו הכנעה, זה מעלה גדולה להיות בעל הכנעה. תולעת שני. אתה, יש לך עבירות, אבל זה גורם הכנעה. והכנעה איקר איקרים בעבודת השם. בעזרת השם, מי שיש לו הכנעה, עוד מעט ישוב בתשובה שלמה. הוא מכיר את החסרון של עצמו. וזה יגרום תשובה בעזרת השם. וגם זה, עצם הכנעה, זה מעלה גדולה מאוד. אז אפילו דבר כזה, אז אם אני פה, ואני, יש לו הרבה מלמדים, ואני שומע מלמד הזה מצוין גדול, או עלי, אני ראש ישיבה, משיבה קטנה, ואני שומע שישיבה, זהו, מרביץ תורה יותר ממני. המלמד הזה, ראש ישיבה הזה, אוהבים אותו אהבת נפש, ואותי לאו דווקא. והמלמד הזה, וראש ישיבה הזה, והעשיר, שנותן כל כך כסף וצדקה. מה התגובה? כששומעים כל כך הרבה דברים על אחרים, מה התגובה של בן אדם? התגובה שהולך להיות לב ששמח בדול התחיב. זה כדאי וכדאי וכדאי, רק לשב פה ולומר כל היום, ברוך השם, השני מצליח. אני רואה את הבנים של החבר שלי, הוא מאוד מצליח עם ההם, או התלמידים שלו.
או יש לו אישה כשרה, צדקת, גדולה, או יש לו שס, או יש לו מידות טובות, הוא לומד הרבה מוסר, אני שמח עמו, זה שווה, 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 עד אישיר. זה בנבד, היו אומרים, אם אין אתה מצליח כל כך, אבל אתה שמח עם השני, זה כדאי וכדאי. עכשיו אני אגיד לכם סיפור נפלא מאוד. ראיתי זה בעיניי. היו שתי ישיבות ביחד. אחד, וואה, מצליח עד אישיר. והשני, לאו דווקא. ישיבות בארץ ישראל. והישיבה השנייה זה לא מצליח בכלל. פגשתי אברך שהיה לו חינוך נבדקאי. אני עכשיו, אתם תשמעו מה זאת אומרת חינוך נבדקאי. הוא היה רוצה, הוא כוח גדול בחינוך. הוא לא היה לו, הוא חיפש מקום לעבוד, לעשות משהו. והוא ביקש מהישיבה הגדולה, אולי יש לכם מקום בשבילי. הם אמרו לו, לא, אין לנו מקום בשבילך. אנו לא צריכים אותך, ואתה בכלל לא בשבילנו, גמרנו. לא היה פשוט. אז מיד אצל הישיבה הגדולה, יש ישיבה קטנה שלא מצליח. הוא עבד שם. ופעם אני הייתי ביחד עמו, דיברתי עמו, והוא אמר לי כמה הוא שמח בישיבה הגדולה שיש להם כל כך פירות, כל כך הצלחה, וזה הישיבה שהם לא רצו אותו. ועכשיו הוא נמצא בישיבה שלא כל כך מצליח, בכלל לא. אף על פי כן. הוא שמח בישיבה הגדולה עד מאוד. זה נפלא מאוד. הסיפור הזה שווה 1,000 כסף. זה שווה כל המון בעולם. בן אדם כזה, זה נקרא לב טהור. חינוך לבדקאי, ביזנס. אני לא מצליח, אבל אני שמח עם השני. זה שווה עד אין שיר. עכשיו אתה אהרון. ונבד, פעם היה לי ניסיון כזה, ודיברתי עם רבי זה שבץ הצל, הרבי שלי בנבד, והוא אמר לי, אם אתה שמח במעלת הזולת, אז עוד מעט יהיה לך חושן. תהיה כמו כהן גדול ממש. אתה ביחד עם אנשים אחרים כמותך. לב ששמה בידולת אחיו. נפלא המעלה הזאת. ומה קרה עם אהרון ששמח עם העלות של משה? כל הכהנים באים ממנו. השבט הכי מפואר בכל ישראל הכהנים זה שלו. לב ששמה בידולת אחיו זוכה לכל, לא סתם. עכשיו אתה לא רואה. אבל על עתיד תראה הפירות של לב טהור. הרב שמשון פינקוס זצ"ל, אני הכרתי אותו, הייתי בחור לומד אצל רב שיינברג, אצל רב נח ויינברג בירושלים, ופעם רב שמשון פינקוס לוקח אותי במקום בחדר, ודיבר איתי פרטי, והוא אמר לי, הוא אומר כל היום, לב טהור ברא לי אלוקים, רוח נוחם חדש בקרבי, כל הזמן, מאה פעמים, אלפי פעמים. הוא אמר לי, כל השמשון פינקוס בא מזה. הוא חוזר על זה, פסוקים אחרים גם כן, אבל הפסוק הזה אני זוכר. לב טהור ברא לי אלוקים, כמה זה יפה, לב טהור, בלי קינה. טייבה וקוביד, לב טהור, אין דבר כזה. לב טהור, כמה זה שווה. ואני סיפרתי את זה לכם את תלמידים המובהקים
של רב נתן וכטפויגל. הוא אמר לי, רב נתן גם כן היה עוסק הרבה בפסוק הזה. כמה זה שווה לאדם להתפלל כל היום, לא להיות לב טהור. מי יודע כמה בעיות יש עם הלב של בני, יש בני אדם עם הלב שלהם, רחמנא ליצלן, באופן פיזי, שזה, מה גרם את זה? אולי צריך לתקן את הלב הרוחני של הבן אדם. לב טהור, איי, לב טהור. והיום מזמרים בנבד ניגון על זה. לב טהור ברא לנו אליקים. רוח נוחן חדש בקרבי. להיות לב טהור. ביידיש אומרים צפגינן. מסכימים שהשני יצליח. אני מסכים, אני שמח. כמה מתח יש לבני אדם שהם לא שמחים עם מעלת השני. אומרים העולם, בראש השונה אומרים, בראש השונה ייקס עבוד, מי יחיה, מי ימוס, מי בקיצה, מי יעני ומי יישר. אומרים שבוכים יותר, כשאומרים מי יישר. למה? השני יישר ואני לא. כמה זה כואב לבן אדם שהשני עשיר והוא לא עשיר. אבל אם יש לך לב טהור, אתה שמח עם זה, אם אתה מבקש ביזנס. ביזנס, ביזנס, סחורה. כי סוחרים הגדולים, אמר מסילת ישרים. עובדי השם כסוחרים, מבקשים סחורה. רב גשל ליבמן פעם היה מסתובב בשכונות שלו. ואמרו לו, רבנו, מה אתה מחפש? הוא אמר, אני מחפש שבירות עמידות, אני מחפש את זה. הוא מחפש בן אדם שהוא עדיף ממנו, כדי שהוא יכול לעבוד על לב טהור, על עין טובה. עין טובה, זכות להיות עין טובה, זה נפלא מאוד. זה זכות עד לשמיים. להיות עין טובה, עין טובה, עין טובה. עכשיו אני מגיד לכם, חידוש של עצמי, ואני אמרתי החידוש הזה להרבה גדול לישראל, כולם הסכימו שזה אמס למיתי של תורה. מכת בכורות? מה קרה במכות בכורות? מכת בכורות מתו גם בכור השבי. מה הוא עשה? הוא לא הכיר יהודי אפילו. למה הבכור שלו גם כן מת במכת בכור? אז אומר רשי הקודש שהוא היה שמח בצרה של יהודים, בגלל שהוא שמח עם כל העינויים של היהודים, אותו עונש של המצרי מגיע לו. אבל הוא תפוס, הוא בבית סוהר, הוא שבי, הוא לא יכול לעשות כלום. אף פעם הוא אפילו לא ראה יהודי. למה הוא נענש בדיוק כמו המצרי, שהבן שלו, הבכור, ימות ביחד עם הבכור, עם מכת בכורות של כל המצרים? כי היה לו שמחה בצרות של היהודים. גמרנו, אמרתי בעזרת השם. מידה טובה מרובה. אהרון הכהן היה שמח בגדולת משה רבנו. אז כמו העונש של המצרי מגיע להשבי, אגם שהשבי אדם שבוי ממדינה אחרת, הוא שבי, הוא לא מצרי, אבל הוא שמח עם מה שהמצרי מענה יהודי, שמח בזה, מגיע לו העונש של המצרי. נו, אם אהרון שמח עם המעלות של משה, אז מגיע לו השכר כמו משה רבינו בעצמו. וכל עבודת השם של משה רבינו
יש לארון גם כן, ובגלל זה, כשארון הכהן נפטר, בהור ההר, למה, מה זאת אומרת, הור ההר? מה זה? חשבתי, זה מקום, ההר, צדיקים דומים להרים. הור ההר זאת אומרת, הר על גבי הר. זה סימן שהעין טובה, שארון מסמל, הוא הסמל של עין טובה. המגיע לו כפל שכר, כמו שני הרים, אחד על גבי השני. אמרתי היסוד הזה לרב שלזיגר שליטה מונסי, הוא אמר, זה ממש תורת אמת. וגם שמעתי מאחרים, פעם אמרתי זה ברבין בבורו פארק, היו שם בשלוש סעודות, הייתי שם, הייתי מדבר, חסיד אחד קם אחרי השיחה שלי ואמר, חידוש הערים אמר בדיוק אותו דבר. אם בן אדם רואה אחרים מתפללים והוא שמח עם התפילה שלהם, אז זה כאילו הוא התפלל, אתה רואה אחרים איך הוא לומד בהתמדה גדולה ואתה שמח, התורה שלו מגיע לך גם כן. אתה שמח עם ה-18 שלו, אז ה-18 שלו שלך גם כן. נפלא! איזה ביזנס! כמה טוב זה להיות עין טובה. אתה, יש לך עולם אחרת לגמרי. כמה כדאי וכדאי לבלות זמן על עין טובה. פעם פגשתי עם הגויים למשה חודש. הבן של רמי חודש, הוא היה ראש ישיבה גדול, כמה ישיבות היה לו בירושלים, ואני דברתי עמו, והוא אמר לי שבסלבודקה היו עוסקים בעין טובה הרבה מאוד. רבורך מות חזרחי, שליטה, שאלתי אותו פעם, איך קונים את המידה של עין טובה? מה עשו בסלבודקה? שמעתי שהסבא היה מריש עולמות על עין טובה, עין טובה, עין טובה, עין טובה. איך קונים את המידה הזה? הטבע להפוך, הטבע קינה. איך קונים את המידה? אז ברוך מותך שליטה, ברוך מותך אזרחי שליטה, אמר לי, איך קנו את המידה? היו מדברים על זה כל הזמן. אתה מדבר כל הזמן על איזה עניין, במשך הזמן יש לך המידה הזה. אמרתי לרמישה חדש, הוא הסכים עימי. הסיבה למה סלבודקה הצליח כל כך הרבה, שממש כל עולם התורה סלבודקה, רבי יעקב קמנצקי סלבודקה, רב הוטנר רב סלבודקה, רב רובין גורזובסקי סלבודקה, רב ארן קוטלה סלבודקה, רב חצקל סרנה סלבודקה, ישיבת סלבודקה בבני ברק סלבודקה, רבי זה רבי זיק שם סלבודקה, זאת אומרת, אביגדור מילה סלבודקה. למה הם הצליחו עד שגם כל ישיבת ניר נכדי הסבא מסלבודקה? למה הוא, מה קרה שם? כי היו עובדים כל היום וכל הלילה עין טובה. יש לך עין טובה על אחרים, אתה שמח עם כל מה שהוא עושה, וזה מביא ברכה הרבה מאוד לך על אחרים. עולם אחרת, מי שיש לו עין טובה, הוא מאושר מאוד, החיים אחרים לגמרי. אני ראיתי פעם תמונה של החתונה של רבי החודש, אני ראיתי, בחתונה היה רב יצחק הוטנר, היה עומד שם, והיה מחייך, וואה, לא סתם. ואני חשבתי, הוא עוסק בעין טובה, שמח בשמחת חברו. שמח שהחברו התחתן עם שיתוך הגון מאוד. להיות שמח עם אחרים, הוא הצליח. אבל בנבדק היו בדווקא אוהבים עם
עם החיילים, עם הבא פלוקטה שלך. או, זה נעבד הגוראי בו. ודווקא אותו, אני זוכר, שגרשון ליבמן זה הצל. הפעם הראשון שאני פגשתי אותו, היה מדבר הרבה על, היה מדבר על, על, על איזה, על איזה אברך שמה, על איזה ראש ישיבה חשוב מאוד שמה, כמה הוא יקר וכמה הוא נחמד וכמה הוא יהיה גדול בישראל, והוא היה משבח אותו על השמיים. ואחר כך שמעתי היה איזה מידות עמו, במנבד זאת אומרת, היה בעיות עם מידות, היה קינה, מקום של קינה. כי היה דברים של ראש הישיבה הזה היה מצליח יותר מרב גרשון, ובגלל זה רב גרשון דווקא כל הזמן מדבר טוב על האדם הזה. יהיו מקום מידות. וכמו רבנו היה מסתובב שם בשכונות של בוסר, שם בצרפת, שאול אותו, רבנו, מה אתה מחפש? הוא אמר, אני מחפש שברות המידות. זה כל החדר את החיים שלו, לשבור את המידות. זה ממש תענוג שאין כמותו. תענוג אמיתי, להיות לב טהור, לעבוד על המידות, לשמוח. הטבה במקום הקפדה. זה שיטת דוד מלכי משיחה. כל החיים, דוד המלך היה כל כך עין טובה. זה מידה של מלכות. עין טובה, עין טובה. איך הוא העריך את שאול המלך עם כל הרדיפות של שאול שרצה להרוג אותו. שלוש פעמים הוא זרק עליו חנית. הוא כמעט הוא הרג אותו. ואף על פי כן היה לו עין טובה על שאול. שאול, שאול. משיח השם, הוא היה תמיד, דוד היה תמיד מדבר עליו, משיח השם, משיח השם, משיח השם. איזה לב טהור היה לדוד המלך, כי המלך אומר רמב״ם, הוא הלב של העם, הלב צריך להיות נקי. כמה נקיות היה לדוד מלך ישראל, כמה אהבה היה לו בשביל השונים שלו. אהבה לכל אדם, דווקא אותם, הוא אהב. הטבה במקום הקפדה. בנבד הגיו אומרים תמיד, לעשות הקפדה במקום, הטבה במקום הקפדה. לעשות דברים כאילו, זה נפלא מאוד. הזכות עד כמה נחת רוח יש לבורי עולם. במקום שנאת חינם, אהבת חינם. לאהוב את השני, זה ביזנס טוב. אבא שם טובה קודש אומר שעבוד את השם לא תמיד כמו שאתה רוצה. תמיד הבורי עולם רוצה עבודה אחרת. אני מכיר אברך פה בלייקווד, אברך נחמד מאוד. הוא תלמיד של הרב יחיל פר, שליטה, ראש ישיבה, של ישיבה, פרקווי, בפרקווי, והוא הולך בדרך נוודק. אברך הזה, מוקי דיימנד השם שלו. מוקי דיימנד, היה לו ניסיון גדול עם אחד מהבנים שלו, הוא לא היה בריא. ובמקום להיות בישיבה, ללמוד תורה, וזה כל האחיות שלו, תוירה, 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 הוא אהב כל כך ללמוד. אבל פתאום, הוא בבית, הוא צריך להיות בבית, כי יש חילה בבית. הוא אמר ככה ברבים, אני שמעתי אותו. אם לא היה לי החינוך, שהעיקר לא לימד התורה, העיקר לעשות רצון השם, אלא בדרך כלל, מה רצון השם? לימד התורה, בדרך כלל. אבל התקופה הזאת, הבורא עולם לא רוצה כל כך תורה ממכה. בורא עולם רוצה שאתה תטפל עם הבן שלך בבית. רצון השם, זה עיקר. ונעבד היה חינוך אחרת. היה התמדה גדולה שם. אבל למה? כי זה רצון השם.
העיקר לעשות רצונו יתברך. אז בן אדם כזה, כשיש איזה בעיות, הוא לא יכול ללמוד. הוא עושה דברים אחרים, הוא שמח עם דברים אחרים. כי המטרה שלו, עבודת השם, לא דווקא להיות שקדן גדול בלימוד. לעשות רצון היתברך. וכזה הציל אותו. בלי זה היה לו כאבים גדולים, אני לא למד, זה לא טוב, זה תמיד טוב. כל מה שבורי עולם רוצה, זה טוב. אומרים על רב סול סלנטה, פעם היה בתוך בשירותים כל היום כיפור, והיה שם אלקטרי, לא היה יכול לפתוח את זה, את הדלת. וכל היום כיפור היה שם בשירותים בבית שימוש. הוא אמר, זה העבודה שלי, להישאר שם, בלי להתפלע, בלי כלום, זה העבודה של עכשיו. כל אדם צריך להעריך את העבודה שבורי עולם רוצה שהוא יעשה. לא לחפש עבודות אחרות, להיות שמח בעבודתו. עכשיו רבותיי, אני אגיד לכם סיפור נפלא מאוד, נפלא מאוד, זה קרה עמי, עזרת השם. לפני שבועיים, צלצלו אותי, אברך ואשתו, יש להם בעיה עם הבן שלהם. הם גרים באוסטרליה, ויש להם בעיה חמורה. הבן שלהם פתאום לא רוצה ללמוד כלום. סגר את הגמרא, הוא בא הביתה, הוא כבר בן 20, הוא צריך, הוא בחור חסידי, הוא צריך נישואין, לא מעניין לו, לא רוצה להיות נשוי בכלל. כל היום הוא יושב ורואה קומפיוטר ולעשות דברים שטויות, אין גמרא, הוא הולך אדם בוטל, בוטל ומבוטל, הוא לא עושה כלום מהחיים שלו. לא רוצה להיות נשוי, לא רוצה לחזור לישיבה, וכל פעם שאמא מדברת עמו, תלך לישיבה, הוא אומר, לא מאמא. ומה עם החתונה להיות, לא, אני לא רוצה. אז, וגם, יש הרבה מתח בבית בכלל, האבא מלא מתח בטבע שלו. יש לו עצבות, מתח, נרבוס. אז אמרתי ככה, אני מבטיח לכם שיהיה מהפכה גדולה בכל הבית. רק תעשו ככה. תאמרו כל הזמן, כשאתה רואה, שהילד עושה דברים לא טובים. אז במקום עגמת נפש, תאמרו, זה יתהפך. יהיה ישתנה בוודאי. כל רגע שאתה רואה דבר לא טוב, אתה אומר, יהיה בסדר, כן, ישתפר. אחרי שבוע, רק שבוע, פתאום הבחור בא אל אמו, אמא, אני רוצה כבר להתחתן. פתאום, כבר שנה הוא מסכן, פתאום אחרי שבוע, רק שבוע. והאמא אמרה כל הזמן, הרב מנדל אמר שהמצב יתהפך. והיה נפלא, ואחרי שבועיים, הבחור בא אל האבא שלו, אבא, אני רוצה לעזור לישיבה, אומרים, האבא נהפך לאדם אחר לגמרי. אדם שמח כי כל הזמן מדבר דברים חיובים, נהפך המצב. אולי זה עובד דווקא אם אומרים, הרב מנדל אמר, נו. אולי אם רוצים לעשות דברים כאלו, רבותיי, תעשו את זה. אולי זה עובד רק אם אומרים, הרב מנדל אמר, נו. אבל זה עובד נפלא מאוד. גם אני מכיר, היה בן אדם שביתו לא אוהבת אותו.
כבר 10 שנים הבת לא מדברת עם האבא. והיא צריכה שידוך, ואין שידוך, ואין יחס, ואין כלום. והאבא ממש עגמת נפש עד אין שיר. אז אני אמרתי לו, אז 10 שנים אמרתי לו, אתה יודע למה הבת לא אוהב אותך? מה אם היא תחזור הביתה? אתה בטבע קאסן קצת? כן, אני קאסן, נו, היא מפחדת מאבא קאסן. אז כל הזמן, תעבוד 30 יום על קאס. 30 יום, הרבה אנשים אמרתי לעשות זה, וזה נפלא מאוד. 30 יום, יש קבלה. אם עושים דבר 30 יום או 40 יום, זה מחלוקת. ואחרי תקופה הזאת, עם מקביעות, אתה מקבל לא להיות כעסן. 30 יום או 40 יום. בדקה הראשונה, שאתה פוגש את המקום, של ניסיון. למשל, אדם עם אשתו, הוא כעסן, כל הזמן הוא ככה עם אשתו, לא כל כך כמו שצריך, לא בנחת, רק הכל במתח ובכעס. הדקה הראשונה תעשה גדר חזק מאוד, קבלה בלי נדר, 30 יום. הדקה הראשונה בשום אופן אף משהו כעס, אפילו ריח של כעס, לא. אחר כך תעשה מה שאתה רוצה, אבל הדקה הראשונה יהיה קודש קדשים בלי כעס. תעשה כן 30 יום. וגם תלמוד 10 דקות, או עדיף, חצי שעה, איזה ספר על כעס. זה נפלא מאוד, ללמוד מוסר, ספר גשמק, ספר נחמד, שאתה אוהב את הספר. ללמוד את זה חצי שעה בשבוע הזה, בחודש הזה, ביחד עם הקבלה. תראה נפלאות. אז מה קרה מבן אדם הזה? אחרי 30 יום הוא נהפך לבן אדם אחר לגמרי. ואמרתי לו, זה עדיף מכל הבית, מכל הבנים, מכל האישה, זה עדיף מהכל. כי איקר חיות האדם, שבירת המידות, ומלאב לא מלוי חיים, אמר הגר"א. איקר, נוי מלוי מלך, גם כן אומר ככה. כל החסידים, כל הליטבאים, כולם מסכימים, איקר הכל, איקר שבירת המידות. אם בן אדם יבוא לעולם האמת, עם משפחה מפואר, הוא גידל משפחה יקרה מאוד, כל עירי תורה וחסד, אבל הכעס במקום עומדת, זה מסכן גדול שם, זה לא סתם אצלה, בעולם האמת. איקר מידות, המידות, מה קרה עם המידות? למה לא עברת במידות? אתה עושה כן, למדן, ובעל צדקה וחסד, אבל מדקתק במצוות, אבל מה עם המידות? אם אין מידות, אין זה, השם ירחם. אני מכיר עד מפי עד. בן אדם, הוא היה גר במנצ'סטר, הוא היה רע בחלום. בן אדם שהוא הכיר אותו בחייו, הוא היה כבר מת 30 שנה, 30 שנה לא הניחו אותו לבוא למקומו בגן עדן, בגלל מה? הוא היה כעסן, הוא לא עבד על זה. עסוק בשס, עסוק בצדקות, אבל הכעס זה בסדר אצלו. 30 שנה, אין לו נשמתו מנוחה. כי לא עבד על כעס. והבן אדם שהיה לו החלום, הוא הכיר אותו, הוא זכר אותו שהוא היה אמנם על כעס. הוא זכר, נו, והוא בוכה, תעשה משהו בשבילי. בא בחלום,
from Manchester, Rabbi Yehuda Segel amar leben adam hazeh sheyifarsem et hachalom hazeh. Noi rabayom. And yesh kas, taiva, kinna, taiva, kubit, ze ike, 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 ikrim. Ani akati reb oze shvat zatzal. Aya rabbi shali mein avadig. Zchuta yagan aleinu, tzadik yisod olam, talmid rabbeinu, geshem. Ani dibati pami mishto, shetich li yam toiv maruchim. הרבנית, היא אמרה לי שפסח, שאלתי, מה הפסח אצל הבעל שלך? מה הוא עושה? היא אומרת, אחרים עוסקים שהמצה היה בתכלת ההידור. והוא עוסק שהוא עצמו יהיה מצה. מצה זאת אומרת ענבה. איזה פנים יש? הבריסקה מצות אחי, מדיקטוק המצוות, אבל הכי טוב ומהודרים, אבל הבן אדם נשאר חתיכה של חמץ, חתיכה של גאווה. כל הפסח הוא צועק, הוא בעל גאווה. הוא אוכל מצות, אבל מה עם המיטות שלו? אז הרב שבץ, אמרה אשתו צדקת, אמרה לי, הרב אויזה שבץ היה בעצמו מצה. הוא עסק הרבה במוסר על מידת ענווה. הוא עסק הרבה על מידת ענווה. זה העיקר אצלו, הוא גם כן אהב מצות מודרים. אבל זה לא היה עיקר, העיקר שבירת המידות, לא כמה היה מצות. עדיף לא יהיה כל כך מהודרים, אבל בן אדם צריך להיות מהודר. לעבוד על הכעס. פעם הייתי אצל נבד הקאי, והייתי אוכל אצלו בשבת, והוא היה מאוד בנחת, זה היה דרך שלו, תמיד לדבר בנחת, בנחת, בנחת. היה שמחה גדולה היה לו. היה לו שמחה עד מאוד. מי שעובד על מידות שלו, השמחה שלו, וואה, על השמיים. וראיתי בבית שלו, קרה משהו, שלא היה כל כך בסדר. אחד מהבנים עשה דברים לא כמו שצריך. והוא היה באמצע, היה מדבר דברי תורה בשולחן בשבת, ומיד שקרה דבר לא בסדר, אז הוא המשיך לדבר, אבל בקול יותר נמוך, יותר אדרבה, במקום להרים את הקול, להיות כעסן על המצב, היה עשה קצה ההיפך. היה מלא יותר, יותר ויותר, נחת, נחת, נחת. הקול שלו היה ממש כמו קול דממה דקה. לא רצה להרים את הקול בשעה שיש איזה דבר לא בסדר בבית. ואני אומר ככה, בעזרת השם, זה לא קל להפוך מידה. אגב, המשפחה הזאת של הבת לא היה מדבר עם האבא כבר 10 שנים, וגם אין לה שידוכים, החודש הזה שעבד על כעס, והוא נהפך לבן אדם אחר, פתאום יש שידוך. זה מביא ברכה בתוך הבית, שעובדים על מידות, זה מביא ברכה גדולה מאוד. אני מדבר עם הרבה אנשים שעושים העצות שלי, לעבוד על מידות, ואומרים שהבית מתהפך ומתהפך ומתהפך. פעם
אמר לי בן אדם שהבן שלו שובר מאוד מאוד, הוא סובר ממנו. אז אמרתי לו לעבוד על המידות, על ביטחון ועל עין טובה, לומר רק דברים טובים על הבן, אפילו הבן לא שומע, זה לא נוגע. בשביל אתה משתך, כשמדברים על הבן, במקום לדבר דברים לא טובים, שלילים, לדבר חיובים, לשקר. הילד כל כך נחמד. שמעתי פעם הרב אביגדור מילר, זצ"ל, נכנס על הבית של אחד מהבנים או בנות שלו, והנכדים היו משתובבים יותר מדי. אז אמרו לו, לו, תראה, זה לא בסדר. מה הוא אומר במקום לטונן? הוא אמר, לא, כמה טובים הם. כן, הם טובים, כן, כן. הוא ראה רק טוב. וזה הדרך, רבותיי. לראות, עדיף שקר חיובי מאמת שלילי. ואף פעם לא לומר שום דבר שלילי, אף פעם, אפילו פעם אחת זה לא כדאי. זה גורם תוצאות לא טובות. רק אם זה נחוץ ויש תועלת, זה משהו אחר. אבל בדרך כלל כדאי לשקר, לשקר. אני זוכר בבית שלי, האמא שלי, זכות היגן עלינו, צדקת גדולה, אמא שלי. היה אחד מאיתנו שלא היה כל כך בסדר. היה מאוד שובב, שובב, שובב. וגורם הרבה עגמת נפש. ואימי, שנים, היא אמרה, יסתדר, יסתדר, לא, בסדר, לא, אני מכיר, כן, לא להיפוך. טוב, הילד אמר, זה טוב, אדרבה. כך היא אמרה הרבה שנים, ואני הרגשתי שהיא עובדת על המידות. היא לא סתם מדברת ככה. זה היפוך הטבע שלה. הטבע שלה, היא הייתה יותר סוג עם ביקורת שלילי, להיות שלילי, אבל היא עבדה כל כך על המידות שלה. כל הזמן היא שברה את המידות ואמרה, היפוך, מה שרואים. לא יהיה טוב, אני מגיש, כן, הכל יהיה טוב, לא, לא. יסתדר, יסתכל, יסתדר, כן, כן, לא, לא, כל כך רע, לא, זה שתי כלום. ובמשך השנים, היה נחת הכי גדול מהילד הזה. היה הרבה סבלנות, לפעמים זה לא עובד מיד. לפעמים בן אדם, הבורי עולם, תמיד יש ניסיונות, בכל רגע של החיים של בן אדם. יש פעמים בשעה שאתה, בדיוק אתה, בני אדם אומרים לי, התפללתי כל כך ומיד אחרי כך נעשה גרוע. אמרתי, זה סימן טוב. ובואי זה שבץ הצהל אמר לי, שהבורא עולם מנסה אותך לראות, אם תמשיך לבטוח, אפילו אתה רואה להיפך, מהביטחון שלך. אם תמשיך, תזכה לכל. כי הבורא עולם רואה, אתה מתפעל מזה שהמצב נעשה יותר גרוע, אתה לא מתפעל. או אתה תמשיך לקוות, להיות בוטח. אם אתה תמשיך, תזכה לכל. שמעתי בשם אחד הוודקאי, שהמן, כתוב קודם, אמן לא יכרע ולא ישתחווה. מרדכי, לא יכרע ולא ישתחווה להמן. כל הזמן היה מצפצף על המן. לא יכרע ולא ישתחווה, הכל משתחווים חוץ ממרדכי. ומרדכי היה מלא כעס. הוא עשה גזירה כנגד כל היהודים, רחמנא ליצלן. ואחר כך הוא רואה מרדכי
ומדחה, מה הוא עושה? קודם, מדחה, לא יכרה ולא ישתחר בה. ועכשיו, לא קם ולא זה. לא זה אפילו. הוא יותר גרוע מקודם. מה זה? למה זה? זה דרך עובדי השם. הם מכירים, זה הכל ניסיון מהבורי עולם. עד הרבה, הם מתחזקים יותר בביטחון. אני רואה שהביטחון שלי לא עובד, אני מתחזק ביותר ביטחון. אפילו לא קם בלי זה. כך שמעתי בשם אחד מגדולי נבדק. ואומרים שככה הם היו חיים הנבדקאים. ואני בעצמי, היה לי פעם ניסיון גדול, וכשאמרו שהכל נואש, אין תקווה. גמרנו, אמרתי, קצה ההיפוך, ואחר כך נעשה ככה. יש לי עלונים, באמריקה זה נקרא בתוכן ויקלי. כל שבוע אני, יש קוטרס, יש לי עלונים על ביטחון. וזה יש הרבה הרבה סיפורים על הכוח של הקוטרסים שלי. פעם, אברך אמר לי, היה לו בעיה מאוד רציני בבית שלו. הוא לא ידע מה לעשות. אז הוא בא לבית מדרש בלייקווד, זה נקרא פורסט פארק, זה מקום בית מדרש גדול, והיה רב מאוד חשוב, הרב נחם אייזנשטיין, זכר צדיק לברכה, תלמיד של המשגיח נתן ברכפלד, צדיק יסוד עולם, לא סתם. והאברך הזה נכנס שם, והיה עוסק הרבה שעות, הוא גמר את כל התהילים, הוא למד הרבה גמרא בשביל המצב שלו בבית ולא פעל כלום. עד שהוא החליט, גמרנו, כבר עבוד המצב, צריך לקבל מצב נורא, מצב לא טוב בבית, אני מקבל את דין שמיים. פתאום הוא ראה את הקוטש שלי על ביטחון, הוא לקח את הקונטרס והוא הסתכל ברעה בדיוק כשהמצב הכי גרוע עד הרבה סימן שעוד מעט ישוע יבוא. הוא ראה את זה וזה נתן בליבו הרבה תקווה וביטחון. חזר לבית והראה ישוע שלמה. פעם אחת הייתי ביום טוב, הייתי באיזה מבית מדרש בלייקווד, ואני תמיד היה לי הקונטרס על זה במקומות, הרבה מקומות, בתי מדרשים בלייקווד, בשבת, ביום טוב, ופתאום אני רואה בחור מבוגר מאוד, ועוד לא נשוי. והיד אצלו, בדיוק היה אצלו, הקוטש שלי היה מדבר על בן אדם כזה, על בן אדם שאין לו שידוך. הוא בדיוק ראה את זה, והוא פעל, זה פעל עליו מאוד מאוד. ואחר קצת זמן הוא כבר חתן. רבותיי, החבר שלי, אשתו, הייתה מסכנה גדולה, הייתה לה את המחלה הידוע, רחמנא ליצלן, והיא הייתה צועקת, מלא מתח, נרבס, וכל העצבות, היא צועקה, והיא בכתה הרבה, והילדים שלה היו מתפללים, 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 ולא קרה כלום. עדיין, אז אמרתי, אני אסדר שיהיה ישוע גדולה. אני אבטיח אותה עוד שבוע תהיה בריאה 100%.
מה עושו? אמרת לילדים, במקום להתפלל שהאם תהיה לה רפואה שלמה, תתפלו שתהיה לה מנוחת הנפש. לא תהיה צועקת כל כך, כל כך מתח ועצבות, נרבוס, יותר רגוע. תתפלו להשם שתהיה יותר רגוע, יותר עם ביטחון, תתפלל בעד זה. לא בשביל הרפואה, גם כן לא בשביל הרפואה, אבל בעיקר על זה. אחרי שבועיים, האישה קמה בריאה, אדם חדש. ואחר כך, האישה הזאת צלצלה אותי, ואמרה לי, רב מנדל, אמרתם, יהיה בתוך שבוע, והיה שבועיים, אתה לא בסדר. רבותיי, אני אמרתי לאיזה אברך, לא היה לו בנים, 5 שנים. אמרתי לו ברכה, בעוד 9 חודשים, יהיה לך בן. אחרי 10 חודשים ביום אחד, הוא צלצל אותי, יש לי בן. אבל רב מנדל, אתה לא בסדר. אמרתם בתוך 9 חודשים, זה 10. רבותיי, אם הבן אדם הזה, הוא היה מסכן גדול, היה לו מריבות עם אשתו. אבל מה הוא בא אל איזה רב? והרב אמר לו, אתה נראה כמו אתה מלא מתח ועצבות, אתה לא שמח, אתה מתונן. הבורא עולם לא אוהב דברים כאלו. תתחיל להיות יותר רגוע, בעל מנוחה, בעל שמחה, להיות בטוב, לא כל כך, עם כל כך כעס והקפדות. והבן אדם הזה התחיל לשמוע את כל השמוע אותי, איך אני מדבר כל כך על עניין הביטחון, ואני מאוד מתפעל ממנו, כי הוא עבד רק על ביטחון, ויקר לא בן אדם החברו, רק על ביטחון. והביטחון גרם שהוא עם אשתו הסתדרו על ידי זה. למה? כי אחרי זה, כשאשתו צועקת עליו, הוא אומר, זה לא אשתי, זה בורא עולם. אז הוא לא כועס עליה, וגם היא עשתה ככה גם כן, כי הוא צועק עליה, היא לא כועסת עליו, זה לא הוא רק ניסיון, זה בורא עולם. וזה הפך את כל המצב, ואחרי זמן יש להם בן. בורא עולם, הרבה פעמים העצה, והרבה הרבה בעיות, תיקון המידות. עובדים המידות, הבורא עולם אוהב את זה מאוד מאוד. ואני רוצה יש דבר מאוד נחוץ, אפילו אתה לא מצליח. רק שאתה עובד על זה, זה כבר שווה הרבה מאוד. עצם עבודה, זה עיקר. ועד רב, אם אתה עובד ואין לך ישועה, ואתה לא מרגיש שיש לך ביטחון או עין טובה, זה כלום. עד רב. לפעמים צער האגרה, עכשיו דווקא יהיה ישועה, כי אתה מצער שאתה עובד כל כך הביטחון, וזה לא עובד, זה עד רב, זה סימן טוב. אבל בנבד, היו אומרים, תמשיך ותמשיך ותמשיך. ואם אתה תמשיך, עד שיצליח, בסוף כל סוף תהיה בביטחון. היה לי הרבה הרבה ניסים בחיים שלי. למה? כי היה לי, הרבים שלי היו נבדקאים, והיו אומרים לי, אני אמרתי כמה פעמים, הביטחון שלי לא עובד. אני אמרתי, אני למדתי כל כך הביטחון, זה לא עובד. אמרו לי, זה לא מספיק. אם אתה תמשיך מוכרח לעבוד, הסימן של זה לא עובד, כי אתה לא עוסק מספיק. רק 4 שעות ביום זה לא מספיק. רבותיי,
זה לא כדאי לשמוע זה. מי יולמד אבא שעות מוסר? אבל אני אגיד לכם, שפעם היה לי בעיה רציני מאוד, כוח נפש בבית שלי, ולא יכולתי לישון בלילה, לקחתי ספר, זה נקרא שערי אמון הביטחון, אבא קרחים. וזה מלא וגדוש עם וטלח על הפשר ועל כל מיני דברי תורה על ביטחון. הרבה הרבה דברי תורה לליקוד נפלא. וזה לא קשה ללמוד את זה כל הזמן. כי יש דברי תורה שם, זה לא סתם מוסר. מוסר קשה ללמוד מוסר הרבה שעות. אבל ללמוד הרבה דברי תורה על עניין של ביטחון, זה יכולתי לעשות, ועסקתי בזה שעות כל יום. ואחרי חודש או חודשיים, פתאום נעשה ניסים גדול למועד. היה סכנה מובטחת. הסכנה היה גדולה מאוד. כמעט לא היה תקווה בכלל על המצב של החולה. אבל המשכתי ללמוד ביטחון, יותר ביטחון, ביטחון, עד שכל הראש הסתובב עם ביטחון, בא ישועה גדולה. ואגב, לא הרגשתי כל כך חזק בליבי. אבל הזכות של עסק ביטחון כל כך שעות, עמד לי. וואה, זה מסירת נפש. פעם היה בחנוכה. ושאלתי רב אויזר שוואץ, הרבי שלי, מנוודק, החשמונאים היו עושים מסירת נפש. אבל אצלי זה לא שייך מסירת נפש. הוא אמר לי, אם אתה תסגור את הגמרא, תלמוד עניין הביטחון, זה מסירת נפש. ועשיתי זה, וזה עובד נפלא, בפרט בן תורה, שרוצה ללמוד גמרא תוספות, מה זאת המוסר? אפילו כן לומדים מוסר, אבל ללמוד אותו פסוק, כל כך פעם, זה, מי יש לו כוח לזה? רבותיי, בבריסק, שמעתי בשם שרבי רוחם גרליק, זצ"ל היה תלמיד של הגריז, רבי יוסף סולובייצ'יק, הבריסקרוב, והוא זוכר, השבוע הראשונה, שהוא בא לבריסק, הוא ראה איך רבלבלה מבריסק היה מסתובב כל הזמן, הולך בחזרה וחוזר על פסוקי ביטחון. הוא היה ממש בעל מוסר, לא סתם. זה לא קל, זה מוסר אמיתי. לחזור לאותו אותו חזל, זה לא קל. אבל הבורא עולם, שעות הוא עסק בזה. אבל הבורא עולם, אין הקדוש ברוך הוא בטרוניה, בא בטרוניה בריאותיו. אם קשה לכם, יש לכם בעיה רציני, ורוצים ללמוד הרבה מוסף, זה לא עובד, אני מייעץ לכתוב השכחות. זה גם כזה 100% נקרא מוסף. לכתוב השכחות וכל הסיפורי ישועות שיש לך בחיים שלך. זה נקרא מוסר, 100%, אפילו בלי ספר. שמעתי מהתלמיד שנפטר האחרון של הסבא מן הוודג, רב יצחק אולנסקי, אמר לי פעם, תכתוב ספר מוסר של עצמך. הדברים שמעוררים אותך, תכתוב את כולם. תחזור עליהם כל הזמן. זה כבר ספר מוסר שלך. אדרם, זה הכי טוב. כי יש הרבה מוסר שלא בשבילי. יש הרבה דברים שלא פועל עליי, זה לא כדאי. אולי אדרם, זה גורם עצבות. זה לא דווקא הכל כדאי בשבילי, בשביל כל אדם. מוסר צריך להיות, כל יחיד צריך המוסר שמתאים בשבילו. וכדאי לכתוב הרבה דברים שמורים אותך.
ואני אומר בעזרת השם, בדור הזה כדאי וכדאי וכדאי לכתוב כל המעלות שלך ולחזור עליהם. תמיד היצר הרע מהרס את האדם, אתה לא טוב, אתה לא בסדר. אתה יודע מה הסבא מן הוודק אומר? למה קרה חטא המרגלים? כי המרגלים היו אומרים, המרגלים היו אומרים, אנו לא על המדרגה להיכנס לארץ כנגד הענקים האלו. אבל הקושיה, מה קרה במצרים? אז היינו במדרגה הגדולה, אבל עכשיו זה כבר לא. והחפץ חיים אומר, כי כבר נכשלו בקברות התאווה. אז אנו כבר לא מסוגלים לפתחון. ביטחון לא בשבילנו, אנו לא במדרגה. אומר הסבא מן הוודק, אם אתה אומר שאתה לא ראוי, זה גוף וגורם שאתה באמת לא ראוי. אתה פוסק על עצמך. כל אדם צריך לפסוק שהוא ראוי לכל, אפילו רשע גומר. בוטה בשם חסד יסובבנו. זה לא, זה כדאי לעשות תשובה, זה משהו אחרת. אבל בשביל העניין שאתה מחפש, שאתה רוצה, שום דבר לא יפריע. אפילו אתה עשית מהעבירה הכי חמורה בעולם. אבל עם ביטחון, זה לא פוגם אפילו משהו. ואדרבה, שמעתי מאחד מרבותיי אמר לי, שהרשע הוא הבא ביטחון אמיתי יותר מכולם. למה? הוא לא בטח בתורה המצוות שלו, אין לו. הוא בטח רק בשם, אדרבה. הביטחון שלו עובד יותר מאחרים. אבל בוודאי צריכים לעשות תשובה, זה משהו אחרת. אבל בשביל העניין שאתה מחפש ואתה עובד על זה ואתה בטח בזה, אפילו רשע גומר, זה לא אין שום שייכות. והבעל ביטחון מקורב למלכות. אני אגיד לכם רבותיי, סיפור נפלא. קרה לי, הייתי בבית חולים, רחמנא ליצלן, היו עושים ניתוח. איזה נקרא? פרוסיג'ר. והרופא עשה טעות עימי. הוא היה מטפל עם הגוף שלי לא כמו שצריך. והיה מאוד, דבר מאוד מאוד עם כאבים נוראים. והיה אומר לי, אוי, אוי, מה עשיתי? אוי, אוי, סליחה, סליחה. ואמרתי לו, אני לא מרגיש שום כאבים. והוא היה צריך לעשות את הדבר פעמיים. כי פעם ראשונה זה לא היה כמו שצריך. הוא טעה. אז עשה את אותו דבר שתי פעמים, וואה, דבר שהרבה כאבים יש בדבר כזה. עינויים קשים מאוד. ואני לא הגשתי כלום. ואמרתי לו, אני בסדר גמור. הוא אמר לי, אני לא מאמין אותך. זה אי אפשר. אבל הוא לא ידע שאני עוסק בביטחון. בני אדם שעוסקים בביטחון, מקורבים למלכות, ויש לכם השגחה אחרת של אנשים אחרים. כדאי וכדאי לעבוד על ביטחון. בוודאי בן תורה חשוב עד אל השמיים, מי מכיר את הערך של הבן תורה, אפילו הכי פחות, אפילו כולם חשובים עד אין שיר, אבל אולי לפעמים כדאי להיות יותר מהבוטחים, יותר מהכל, להיות בוטח בשם, זה משהו אחרת לגמרי, זה מדרגה, אי אפשר לדעת. הרמח"ל אומר שמי שעסק בביטחון, כשהוא היה חי, היה בעולם הזה, בעולם האמת, יוציאו אותו מגן הנם. וגם כתוב, כוח הביטחון שלו, זה עובד אפילו אחרי מיטתו. אחרי שהוא נפטר, עדיין הביטחון שעסקתם בזה, בחייך, זה יעבוד.
שמה גם כן להציל אותך מכל מיני בעיות רציניות מגהנם. הרמח"ל אומר את זה. נורא ביום, הזכות להיות בעל ביטחון. כדאי. בן אדם עובד על ביטחון, הרמב"ם אומר, הוא רוצה לעסוק באמונה יותר מכל דברים שהוא עוסק. והרבנו יונה במשלי גימל הוא אומר, שעדיף מכל המידות, המידת אמונה ביטחון, זה ראשון לכל. בגלל זה שלום המלך מתחיל משלי עם פסוקים על דברים כאלו. להיות עוסק בזה, איקרים, זה בריא בשביל הגוף, בשביל הנפש. אני, יש לי מאות סיפורים שהצלתי בני אדם רק עם ביטחון. זה כוח נפלא, אחרי יוש. הכוח של ביטחון, ואני מדבר, אפילו אין לי כל כך ביטחון, אני מדבר כאילו יש לי, זה כבר עובד. אני תמיד מברך ומברך ומברך עם תקיפות, כאילו אני ברור, וכמעט תמיד זה ממש עובד, זה לא סתם. אפילו היה לי פעם, בפני כמה חדשים, אישה בת 100, ופתאום יש התקפת לב, רחמן לצום, וגם זה נקרא סטרוק, היא הייתה ממש לא שווה, אפילו פרוטה. היה יש, אי אפשר לחיות אפילו שעה אחת. ואני התעקשתי, לא, היא תחיה. והיא חיה עוד 5 שבועות עם ניסים. וגם הנכדים היו כל כך שמחים שעסקו עימה ועשו הרבה מצוות עימה עם 5 שבועות האלו. תראו, אישה, הסבתא כבר בת 100, וכבר יותר שמה בעולם האמת, היא כבר לא פה. וברכה שלי כבר עבד עוד 5 שבועות של חיים. הכוח, אבל בדרך כלל זה לא עובד רק 5 שבועות אצלי. בדרך כלל זה עובד, זה נשאר לנצח. כמה חשוב שבני אדם לדבר חיובי, ואל תתפעלו. הנאווה פסולה, ברסלב וחסידים אומרים, מזהירים על זה, הנאווה פסולה זה לא כדאי, הנאווה פסולה זה מארס את האדם, זה לא בשביל הדור הזה. אבל אם אתה כדאי לומר, אני מתי עם מישהו, אתה כבר בעל ביטחון? לא, אני לא, ולא, כן, אתה כן כבר בעל ביטחון. אבל בשום אופן, אני לא זוכר שרב אביגדור מילר היה מדבר על עצמו שום דבר שלילי. שום דברי ענבה, לאו דווקא הוא היה מדבר ככה. בפרט אנשים שצריכים לעבוד על זה. ללך, כמו שאמר סבא מן הוודק, שהשפל צריך ללך קצה הגאווה. הקצה זאת אומרת, אפילו הוא משקר, להיות בעל גאווה. אתה צריך את זה, אתה רוצה לקום בבוקר או לישון כל החיים שלך. אתה מפחד כל כך מגאווה, נו. הנשמה שלך יושנת כל החיים, כי אתה מפחד כל כך מגאווה. אם אתה היה לומד כמו שרבי ירוחם לובביץ היה אומר, לומר בשפתיים דולקות, בשבילי נברא עולם, חזל אומרים, חיוב לומר בשבילי נברא עולם, ולהרים את עצמך, ולהפסיק. מלהיות כל כך מתפעל מאחרים, או הוא צדיק, הוא גדול, הוא ואני, ולא כל כך, לא! אתה עדיף ממנו! למה אתה מפחד כל כך מגאווה? יש עין פנים לתורה. אתה צריך לחפש את הדבר שאתה עדיף, להחשיב את הדבר שאתה בורא עולם נתן לך איזה מעלה שאין לו גדול לישראל אפילו.
אולי זה גופה שאתה מסכן כל כך, ויש לך כל כך מאבקים בעבודת השם. זה גופה המעלה שלך, אדרבה. להרים את עצמך, להחשיב את המעלה שלך, לא להחשיב המעלות של אחרים. זה בשבילם, זה לא בשבילך. רק אם אתה עובד עליין טוב, אז זה משהו אחרת. אבל בדרך כלל, אם אתה יש לך קנאה לחירים, אולי זה משהו אחרת. אבל בדרך כלל, רבותיי, להורים את עצמך, זה מצווה. תקבל שכר מזה. הלוואי יותר ויותר ויותר ויותר. כמה קרים, זה הצלמה לי פעם. הלוואי היה לנו יותר גאווה. רב שלמה וולבה אמר, עדיף לעבוד על גאווה מלעבוד על ענווה. כך הוא אמר לחבר שלי. רב שמור רזובסקי אמר לי, למישהו, דובר ענווה, צריך לעבוד על גאווה. ורב הוטנר זצ"ל אמר, כדאי לשפוך גאווה על כולכם. והחסידים, האדמו"רים, דיברתי עם הרבה מהם, כולם צועקים, אין מספיק גאווה, אל תפחד כל כך, אבל צריך רבי, צריך רבי. אפילו אתה תהיה יותר מדי, נו, אי אפשר להיות בדיוק כמו שצריך. אתה עובד, הבורי עולם רחמון לי בבית, אתה משתדל לעבוד על גאווה לשם שמיים? הבורי עולם אוהב את זה. מה אתה אומר? שהשולחן העורך פותח הטור, רבי דמתי מאמר, הבי עוז כאן נאמר, לעשות רצון המלך. נאמר הוא ממזר. הוא ממזר, הנאמר לא נורמלי, הוא חצי ארי, חצי טייגר זה נקרא, שתי מיני חיות רעות, הוא מיזוג של שניהם, והוא ממזר. הבורא העולם רוצה ממזר, מה פה? אבל הראשון, עבודה הראשונה של בן אדם להכיר את ערך עצמו ולהיות בעל גאווה ולהיות עקשן ולהיות אז פודם לשם שמיים ויגבל ליבו בדקי השם כמו שאמר יוסף הצדיק איננו גודל בבית זה ממני יש מקום לזה, זה מאוד נחוץ, מאוד מאוד אני זוכר רב שיינברג היה מדבר ברבים והיה אומר על עצמו עכשיו אני רב במטסטוב, זה חשוב מאוד. מה זה ברבים? הרבה פעמים שמעתי זה. יש בני אדם שצריכים להרים את עצמם. אומרים על הרב ווזדה, הוא כתב כשהוא היה בחור בחכמי לובלין, הוא הגיש לא קצת, לא כמו אחרים, הוא היה צעיר, הוא כתב לעצמו כאילו הוא כבר רב של לודג'. שמעתי כאין זה על חכם עבדיה יוסף, גם כאין דברים כאלו. אם אתה צריך עידוד, תמסור נפשך בשביל העידוד. העידוד שלך זה יביא לך כל סוף, רק טובה יבוא מזה. מה אחר כך תהיה ענב אמיתי? אבל קודם צריכים לעבוד. אבל אם אתה, זה קשה לך להיות כל כך גאווה, נו, השברון לב גם כן שווה הרבה. אז תישאר שם, הגם שאולי הנבן שלך פסולה, אבל אף פי כן זה שווה הרבה בשמיים. כי שברון לב זה מאוד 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 חשוב בשמיים. רק הברסלב אומרים שהם מעדיפים עבודת השמחה, גם שלב נשפה עדיף, אבל זה לא כדאי לעבוד על שברון לב, יש כבר מספיק מזה. צריכים לעבוד יותר על שמחה. השם יעזור שנעשה את עבודה כמו שצריך. ומרדכי ואסתר יהיו מליצי יושר עלינו, ושנזכו לנו לפורים שמח מאוד עם כל הסגולות. אני מכיר הרבה אנשים שיום פורים הפך את החיים שלהם. תתעקש להתפלל, כמו שאמר לי הרב נתן וכטפויגל, משגיח של ליקווד. תמשיך להתפלל.
כי הכל ייתן לך בורא עולם, אם אתה עקשן. אל תתפעל, תתעקש. בסוף הכובד לא בואי, הכל יכול. שם יעזוב, שנהיה בקורב ממש לגול השלמה בקורב ממש.